שלום לכולם, אני אורן, בעלים של חברת יהב חשמל ותקשורת. הגעתי לכאן דרך פרסום באינטרנט במכללת לידר. אני ניסיון בעבודות חשמל ותקשורת, באתי לפה אחרי התקנות של מצלמות, ושאני מוצא גם שתמיד יש מה לחדש, דברים שאני מתחדש בהם, מערכות שלא הכרתי ולמדתי תוך כדי. ווואלה, ממליץ, גם לבעלי ניסיון אפילו, גם לחסרי ניסיון, לומדים כאן מאפס, מהבסיס עד רמה שמתקדמים. מומלץ מאוד. חבר'ה כמו בני ופרדי, אחלה מרצים, אחלה שיעורים, הכל עובר בכיף. תבואו. אהלן, קוראים לי ארנסט, אני לומד במכללת תדר, הגעתי למכללת תדר מהרבה המלצות. אני ממליץ לכולם להגיע לכאן, ללמוד מקצוע חדש לחיים. אני מאוד ממליץ כאן על המרצים, בני ופרדי, שנותנים לנו פה את כל הכלים כדי להצליח. ואני ממש ממליץ לכולם להגיע לכאן וללמוד מקצוע חדש לחיים. שמי אייל, אני באתי לפה למכללת תדר עם ניסיון, ובאתי ללמוד עוד קצת את החומר, ובאמת למדנו פה הרבה, ויש פה אחלה מדריכים, בני ופרדי. אני ממליץ לכם לבוא ללמוד, באמת אתם תהיו פה מקצוענים, ובאמת אחלה אווירה פה, חבר'ה חבל על הזמן. אהלן, שמי אלי, אני מבת ים, הגעתי למכללת תדר דרך האינטרנט האמת, והאמת שיש פה אחלה מרצים, אחלה אווירה. אבל בא לי שלי אפילו יותר ימים ללימודים, ולא רק פעמיים מרוב שכיף פה, באמת. ולומדים פה המון, ואני ממליץ בחום. ובהצלחה ושפע, נסע בשפע.